פרק 432 של האנליסטים, כאן מאיר הקודש חיפה, מול פני האנליסטים וכבס התקשורת. אז אין הרבה ממכבי חיפה, יש כמה דברים, יש מועמדים, אנחנו נדבר עליהם, אנחנו נתח אותם, יש את היורו, וקיבלנו תגובות כיפיות על זה שככה דיברנו על היורו, אז היום אנחנו נרחיב קצת יותר, ויש לנו פה גם את הכדורגל, את המומחה לכדורגל עולמי ואירופי, אנחנו, אתם תראו ותשמעו תכף, אבל כמו שאני תמיד אומר, יש דברים שהם חשובים הרבה, הרבה, הרבה יותר מכדורגל, ואת הפרק הזה אני רוצה להקדיש לזכרו של סמל ראשון דור לזימי, זיכרונו לברכה, מכפר תבור, במקור מנוף הגליל, ממקף גדוד 13 בגולני, שנפל בשביעי לעשירי כשהחליף את הטירונים שלו בשמירות ונפל בהגנה על מוצב נחל עוז. לא רק שהוא היה חייל מצטיין, הוא התנדב כל חייו בכנפיים של קרמבו, בעמותה הכל כך חשובה הזו, עד שהלך למכינה קדם צבאית, ושם התגייס, והמשפט שהפיין את דור יותר מהכל, היה, הבאתי דגל, אפשר להמשיך. כמובן הביא, כמובן הכוונה היא לדגל ישראל, ואפשר להמשיך לשמור על עם ישראל, וככה הוא עשה עד היום האחרון שלו. והיה אוהד מכבי חיפה, ואת הפרק הזה, כפי שאמרתי, אנחנו מקדישים לזכרו, אז הנה, הבאנו דגל, דגל הניצחון, ואנחנו יכולים להמשיך בתוכנית הזו, אז אין פתיח, עד שלא יהיו לנו שחקנים ולא יהיו לנו דברים חדשים, אני מיד אפנה גם את המצלמה וגם את המיקרופונים לאנליסטים שהייתי כאן באולפן, אז שלום לך, אור עולה בבוקר, עמי, גם מעניינים. אחר הצהריים טובים. אחר הצהריים טובים, אתה ככה לאור... לאור הנר. לאור ולשם המטוסים פה באוויר, אתה הכל בסדר, אתה אומר? בהחלט. כן? בטח. רגוע. תמיד. בדרך כלל אני מרגיע אותך, עכשיו אתה צריך להרגיע אותי. כן, אבל יהיה בסדר, יהיה בסדר, אנחנו נעבור הכל. בעזרת השם. אלכס, שלום לך, אלכס מילוש מעניינים, ותתקדם למצלמה, אתה חצי בחוץ. יופי, הנה אתה. מה שלומך? סביר, לא רע בכלל. לא רע בכלל, זה בסדר, במיוחד כשעכשיו הילדים יוצאים, הילדות יוצאות לחופש הגדול. זה החלק הפחות טוב, אבל גם על זה נתגבר. באמת? זה קשה, קשה. וואו. תשמע, יש שלב שאתה יודע שאתה כבר לא בקייטנות ולא בזה, ואז כל הברדק בבית, אתה מבין? אבל רק התחלת, מה, רק התחילו, רק עכשיו יצאו לחופש. בוא נגיד, אני עובד 3 פעמים בתל אביב. לפי דעתי אני הולך להגדיל את זה לרגע מספר פעמים, 4 פעמים. אתה הולך לתת לאשתך להתמודד עם הבעיה. לא, גם מי בעבודה, למה איפה הייתי לך? עכשיו התחיל להתנדב כל מיני, מחר זה קפלן, עכשיו אתה תסתה לקפלן. יש לקטוף ירקות באיזה סוסדה. כן, הוא מתחיל רק להפגנות, הכל הוא יקר לצאת מהבית. פחות, מה שצריך. אתה יודע שמישהו בטוויטר אמר לי, זיהה אותי כאילו, כי יש לי שם, לא את השם שלי בטוויטר, וזיהה אותי בטוויטר שזה אני, ואמר, וואי, זה שונה אתה מהפודקאסט. אני אומר לו, סקפתי לו, מה זה שונה? אמרתי, לא יודע, בפודקאסט אתה כזה שקול, רגוע, נתונים וכאלה, ובטוויטר אתה, אני קרחן עוד, אני כזה. כל פלטפורמה והשגעת שלה, כך אומרים. כל פלטפורמה והפרסונה שלה. והפרסונה שלה והשגעת שלה. הוא אמר שבפודקאסט אתה שקול וזה? אני שקול, די שקול. יחסית לטוויטר שעושה שם בלגן. אז זה אולי בתקופה האחרונה, כי אני זוכר אותו, היה לך רגעים. רגעים מה? בפודקאסט? בטח. התקשורת וכאלה. כן. יש דברים שמוציאים את זה ממני. כן, שמוציאים את אלכס מדעתו. טוב, אנחנו נדבר כמובן כדורגל, נדבר על מכבי חיפה, לא לפני שאנחנו, כמובן, הפרק הזה. קודם כל, אני חייב לומר שיש לנו לעונה הקרובה כמה חסויות חדשות. ויש לנו גם כמה חסויות ישנות, שהם יהיו גם, ימשיכו איתנו בעונה הקרובה. אבל הפרק הזה, כמובן, שאתם יודעים, כמו תמיד, על הלחם, שדרך אגב, יש לכם תלונות, על הלחם, שאתם לא נמצאים מספיק בסופרים. ואפילו הגדיל ואמר, אחד שלח לי, אחד המאזינים שלנו, אני הייתי ממש בדודה לאיזה, לא יודע, לאיזה ממרח. לתפנת זיתים. הוא קנה של המתחרב, הוא הרגיש רגשות אשם מאוד. עכשיו, אני לא מכיר את המתחרים, אני מכיר רק את הלחם, אם לא, אני לא מסתכל. אסור, עדיף לרעוב. כן. עדיף לרעוב ללחם. אם אין לך על ה... הבנת את זה? אז על הלחם מותג הממרחים הטעים הגדול והטוב ביותר בישראל, זה החסות שלנו. אז תקנו, תמרחו לכם, תעשו מה שאתם רוצים, וכמובן תעקבו אחריהם בדיגיטל, אינסטגרם, פייסבוק, טיק טוק, הם עושים שם מתכונים, דברים מעניינים ומגניבים. לחמים. יש לך עוד משהו? רצית להוסיף עמים? מה? לא ראשי תיבות, איך קוראים לזה? של הלחם? לא על הלחם. המילה חסות. נו. מה השורש שלה? חסה. לא חסה. אוקיי. לא, סתם. לא, את האמת שלתת מחסה. מחסה. אתה נותן מחסה.
אתה עכשיו זה, זה אתה חסות, הוא יעני עם הכסף, הוא נותן לך חסות לדברים שאתה רוצה לעשות, אתה מבין? אוקיי. כמו... הוא מחסה. כמו האמיר הייתי בריאל מדריד, או... הוא מחסה על השטויות שאנחנו נגיד בשעה. או וולבו וזה, או על הלחם, על השטויות שלנו, בדיוק. רגע, יש על כל הקטע הזה של הנתון זכיר, שטות גמורה כזה, משהו כזה? אין לך, אבל... לי יש דווקא, משהו מגניב. על מה? לא היה משחק. יש לי יורו, משהו. אוקיי, מטורף על יורו. אוקיי, סיבוב מהיר, נתון זכיר. רק של אלכס, רק שני. של אלכס, בבקשה, בחסות. כמה בתים היו בשלב הבתים יורו? באתי עם נתון, אתה אפילו לא יודע איך להתחיל אותו. מה, מה הבתים? מה אתה רוצה? כמה בתים? שישה בתים. שש כפול ארבע זה 20 ו-24. עשרה קבוצות, נכון? יפה. מתמטיקה אתה לא יודע, תכף נבזור גם מה אתה עוד לא יודע. הוא עשה שש כפול ארבע, 24, יצא לו טוב. בית C, בית 3. בסך הכל, מכל המשחקים, 7 שערים. הכי נמוך אי פעם שהיה בתולדות שלב הבתים, כשמאז שהיורו עבר לשלב הבתים. הבית של אנגליה? זה הבית של, אני אגיד לך, בדיוק, זה הבית של אנגליה, כן, הבית של אנגליה, דנמרק, סלובניה וסרביה. אבל מה הקטנת את המוכח? לא מדברים על היורו בכלל עכשיו. אבל היה לי נתון מגניב. תכף נדבר עליו. נחזור עליו. בואו נדבר על מכבי חיפה. אז מכבי חזרה לאימונים, יש את הברדקיה עכשיו עם דיה סבא. כן ייתנו, לא יחזור, לא יחזור, לא יודע, אוהדים... הוציא איזה פוסט היום, אגב. לא. מי? דיה סבא. ראיתי שהוציא איזה פוסט. תכף נמצא אותו. הוא היה כתוב בלשון מאוד מאוד מוזרה, כאילו זה גוגל טרנסלייט מערבית לעברית. AI של הכפר. משהו התשוקה הזה, לא, לא, ברצינות, הסתכלתי. The passion. אני לא יודע, אז זהו. אנחנו עוד לא שם? אז אני לא יודע, אז שוב, אני לא יודע. לא הבנת. אם זה פייק או לא, הבנתי. אה. אני לא, עוד פעם, אני לא יודע אם הוציא את זה על דעת עצמו או לא, לא משנה, אנחנו פחות מתעסקים בעניין הזה. באמת? אבל הוא עדיין, אתה יודע, עדיין בטיפולים וכאלה, אבל יש שני שחקנים מרכזיים כרגע שנמצאים ממש בלב של הדיון הסקאוטי של מכבי חיפה, שני ישראלים, כי דיברנו רבות בפרק הקודם, אנחנו לא יודעים, תהיה מלחמה, לא תהיה מלחמה, אנחנו רוצים להתבסס רגע על הזרים, פיירו קיבל הצעות מאנגליה, מכל מיני מקומות כאלה ואחרים, אבל בוא נדבר רגע. דווקא חשבתי שמאומת הכדורגל מבינים עניין, לא יודע, לא חשבתי שאלכו. כנראה שאנחנו לא מבינים עניין. יכול להיות. כנראה שאתה לא מבין עניין. יכול להיות. לא, אני לא פרסונלי, אבל אני אומר לעצמי, אני לא פרסונלי נגדך הכוונה, אם אבל כולנו כל כך מקטרגים אותו במשך השנתיים שהוא פה, אבל כנראה שכל מיני סקאוטים ואנליסטים לא רואים בכלל בוורדפורד. אם אלמן פיורנטינה יתרשם ממנו. רואים ואומרים, וזה איטלקי, ואתה מבין באיטלקי. איטליאנו, כן. ואפילו יש שם איטלקי, כאילו ויצ'נזו איטליאנו. בטח, זה טעים גם. טעים, זה על הפסטה. פסטו ביתי. בדיוק. על הלחם. זה יהיה הפרק כאילו? לא, יהיה פרק מצחיק, מה? אז יש שניים, עידן טוקלומטי. מתמטי. בדיוק, עידן טוקלומטי ואיתן אזולאי. שני השחקנים שמדברים עליהם בהקשר של מכבי חיפה. אחד חלוץ, אפרופו, מדברים על חלוצים, הוא יודע לשחק עוד תפקידים, קרינגרים וזה, אוקיי, מיד אתה, מיד שניכם תרחיבו, ואיתן אזולאי שגם משחק 6-8, היה פצוע בעונה האחרונה, האם הם מתאימים למכבי חיפה, האם באמת שווה לקחת את מאור לוי, שמשחק 8 טהור יותר, ולעשות את העסקת חילופים הזו? בוא תרחיב לי קצת על טוקלומטי, מה יש בילד, שבטח אבי לוזון ירצה עליו מלא כסף, והאם מכבי חיפה תצליח לשחזר מחירה בסדר גודל של ענן חלאילי עם ילד כמו עידן טוקלומטי? אז ככה, קודם כל, טוקלומטי אמור לחגוג 20 ממש ב... ילדון. באוגוסט, כן. אוקיי. הוא ילד, אבל הוא לא ילד קלאסיק, זאת אומרת, הוא בנוי ויש לו... אמור להיות לדעתי כן. בסגל. הוא ילד מאוד מוכשר. כמו שאמרת, הוא משחק חלוץ, אבל יכול לשחק גם בעוד כמה עמדות, יכול לשחק גם חלוץ שני, גם ווינגר, מאוד אתלט, אתלט ברמה מאוד מאוד גבוהה, מזכיר גם את חלילי בקטע הזה, צעד ראשון מאוד טוב, ראינו אותו השנה, גם במשחקים נגדנו, לא, הוא מתמודד, לא חזק כמו חלילי. הוא מתמודד, הוא אחד השחקנים היחידים בליגה שהצליח להביך את סק באחד על אחד. אוקיי. אז אני חושב שהוא, תודה, מעבר לזה שהוא מאוד מאוד צעיר, אבל הוא מאוד מאוד אתלט, בנוי טוב, יש לו מהירות מאוד טוב, המשחק ראש טוב, דריבל, יש לו צעד ראשון מהיר, תנועה לעומק מאוד מאוד מגוון בתנועה שלו. אני יכול להבין למה מכבי רוצים אותו, מעבר לזה שאנחנו מדברים פה על ישראלי, פרוספקט מאוד טוב למחירה. אני חושב שהוא באיזושהי נקודת זמן, גם במכבי פתח תקווה, שירצו אולי למצות אותו, היה שם גם איזשהו עניין לקראת סוף העונה עם האוהדים שלהם, זה גם מה שצריך לקחת בחשבון כשאתה מחתים שחקן,
אם אתה יודע, 20 מועדים של מכבי פתח תקווה גורמים לך לצאת קצת מדעתך, אז 30 אלף בסמי עופר, לא יודע, זה תיאוריה. זה לעבוד מנטלית חזק לא. חד משמעית, חד משמעית, דני ענבר לטיפולך. דני ענבר פחות מדבר עם שחקנים. מערכת מכבי חיפה מנטלית לטיפולכם. כן, אני חושב שברגע שאתה נכנס למועדון כמו מכבי חיפה, אתה צריך להתיישר. וציפיות אחרות. ברור, וראינו ילדים שהיו מוכשרים שלא הצליחו לעמוד בלחץ. נכון? ומצאו את עצמם במקומות אחרים, ואני חושב שזה צעד נכון גם עבורו לקריירה, גם עבור מכבי חיפה לקחת שחקן כזה צעיר, שהוא כישרוני מאוד ויוכל לתרום, עשה עונה יפה, 5 שערים ובישול יש לו בליגה בעונה האחרונה, אז אני יכול באמת להבין את המטרה הזאת של מכבי חיפה, מה גם שמאוד מאוד קשה אנחנו רואים, אין שמות של כרגע של זרים חוץ מנואל הזה שכן הייתה נכונות גם מצידו להגיע לישראל, אבל חוץ מזה אתה לא שומע כמעט על זרים שמועמדים למכבי חיפה בניגוד לחלונות הקודמים. אז זה יהיה המאבק בקיץ הזה על הישראלים. אלכס, אני מסכים לחלוטין עם מה שעמיגה אומר כאן, אבל בוא נדבר רגע על הציוותים ועל האופציות שעידן טוקלומטי יכול להביא איתו למכבי חיפה, והאם זה שחקן שיראה דקות, כי אתה מדבר עוד פעם, הכל תלוי, פיירו ימשיך, לא ימשיך, דין דוד, אתה יודע, זה החלוץ שלך, שנמצא בפורמה מטורפת, אני מניח שהוא ימשיך לא את הפורמה הזו. לא רק זה, גם עומס משחקים, כמה תעפיל רחוק באירופה, איך תהיה תחרותי בליגה, שכנסו... תשמע, אבל הכל נזיל, אתה לא יודע אם תהיה באירופה, אתה נזיל. לא... נכון, בגלל זה אני אומר, הכל נזיל, לכן גם השילוב וגם הדקות שלו, של שחקן, אתה יודע, השחקן ה-14, ה-15, השילוב שלהם בהרכב, או ההבדל בין עונה שבה הם משחקים כל משחק שני, שלישי, לבין נמצאים בקצה הספסל, הוא באמת פונקציה של כמה הקבוצה עושה את את כמות המשחקים שראינו בעונה שעברה. טוקלומטי, אני אגיד משהו חיובי, ואני אתחבר רגע לנושא של הציוותים שלך. הדבר החיובי הוא שהוא מאוד גמיש בין העמדות, זאת אומרת, הוא כן יכול לשחק, כמו שעמיגה אמר, חלוץ, יכול לשחק ליד חלוץ נוסף, יכול לשחק קצת בכנפיים. מצד שני, הוא גם קצת שחקן חסר עמדה. זאת אומרת, הוא לא באמת... הוא לא חלוץ קלאסי? הוא לא באמת משהו בולט באף אחד מהעמדות האלה. אני חושב שמה שהביא לו עד עכשיו את ההצלחה נקודתית שיש לו, זה בעיקר מבנה גוף חריג למחוזות שלנו. זאת אומרת, אתה יודע, בארץ גדלים שחקנים כמו חזיזה, כמו קניקובסקי. אלה שחקנים שגדלים בארץ. זה בית הגידול שלנו. שחקנים כמו ענן חלילי וטוקלומטי לא גדלים פה. מה, הוא כזה סוס או שאני כאילו... הוא לא גבוה במיוחד. הוא לא גבוה, אבל הוא בנוי. הוא בנוי טוב. קודם כל, גם זה לא 100% פיור ברנד ישראלי, אתה יודע. זה אבא שלו הוא הרי אותו שחקן שהיה בנתניה. כן. מבנין, כן. לא, אני לא רציתי איך לשמות עליך. ידעת שהוא יגיד את זה. נו, מה? ברור, מה? אתה מבין? לכן אני אומר שבכל עמדה שלא תשים אותו, הוא יהיה מאוד מאוד תלוי באיך שהקבוצה תשחק. זה לא איזשהו שחקן פלאגין שאתה יכול להכניס אותו לשם, אתה יודע מה הוא יעשה. תשים אותו בכנף, אתה יודע שתקבל מין סוג של ענן חלילי עם כושר פריצה או כל מיני דברים כאלה. שים אותו חלוץ, אתה יודע שתקבל איזשהו סקורר. הוא יהיה מאוד תלוי. דווקא זה שם אני חושב שהוא כן צריך לשפר יותר את ה... צריך לשפר הרבה דברים. קרוסים וכאלה? לא, קרוסים זה פחות הסטייל שלו. הוא כן יודע לעשות דריבל ולייצר יותר בדריבל, פחות בקרוסים. גם הנתונים שלו, שוב, יש לו בממוצע עונה כמעט קרוס אחד, 0.94 ב-28%, זה די נמוך. דריבלים יש לו כמעט 5 ב-50%. אבל כבר... כמה חלק הוא לקח במכבי פתח תקווה פעיל במשחקים? זאת אומרת, הוא סופסל לא מעט? ו... לא, רוב המשחקים בליגה הוא פתח, 24 משחקי ליגה, משהו כזה. אני חושב שהסגנון שלו, אז זה משהו... מאוד מתכתב עם מה שהוא אומר, זאת אומרת, שהוא חסר עמדה יחסית, אם פתח כל כך הרבה, אז זה לא כזה הרבה שערים. 5 שערים ובישול זה פחות. קח את מאור לבי עם יותר שערים ובעמדה אחורית יותר. נכון, נכון. אבל אני חושב, בדיוק בגלל זה הנקודה שאני חושב שהוא צריך לשפר את ה... יותר את ה... איפה שנמצא הכסף. ללכת ותודה, להרוויח את הלחם בתוך הרחבה, כי הוא כן נמצא הרבה ברחבה. הוא נוגע בממוצע 3.3 פעמים בתוך הרחבה בכדור. אני חושב שזה מאוד, מאוד יפה לשחקן שגם משחק הרבה מאוד בצד. אני חושב שמבחינת פוטנציאל, יש בו איזשהו משהו מאוד מאוד שלם בשחקן הזה, כי הוא דשחק גם טוב עם הגב, וגם עם הפנים מאוד קשה לעצור אותו כשהוא בא באחד על אחד. יש מהירות. מאוד מאוד גבוהה. ואטלטיות, כמו שאמרנו, אני חושב שאם הוא ישפר את ה... כמו שאמרתי, איפה שנמצא הכסף וגולים בישולים, אז אני חושב שהוא פוטנציאל התפוצצות מאוד מאוד גדול בליגה הזאת, ואם הוא יעשה עונה במכבי חיפה שהיא קבוצה התקפית, עם שחקנים שהם יודעים לייצר,
אז אני חושב שיש פה פוטנציאל מאוד מאוד נפיץ לשחקן. אני אגיד לך עוד משהו, אני חושב לגבי פתח תקווה. פתח תקווה טובה מאוד בלזהות את השחקנים האלה בגיל צעיר. הם יודעים לבוא ולהרים את השחקנים שאחרי זה... מחלקת נוער, אם לא הטובה בארץ. נכון, אבל מצד שני, כשהם עולים לבוגרים, יש את האקסטרה אפגרייד הזה, שכנראה רק אולי שני מועדונים בארץ יודעים להביא לשחקן. כנראה רק שני מועדונים בארץ יודעים לעשות את זה. זאת אומרת, רמת האימון, התחכום של האימון, המכשור שיש לך, כל מיני GPS'ים והדלים וכל מיני תוכנות שיש שם בכל המועדונים האלה, אין אותם בקבוצות האלה, או יש בצורה יותר מצומצמת. ואני חושב שלוזון רואה שכרגע המוצר שיש להם טוקלומטי בפתח תקווה לא יכול להשתפר יותר. זאת אומרת, זה מה שאתה מקבל. ואז אתה אומר, אוקיי, אני לא הולך למקסם פה מחירה, כמו שנגיד היה לי את עבדה, ועכשיו... מנור ועבדה ו... לא, עכשיו יהושע. נביא יהושע. כן. אז הוא כנראה צריך את האקסטרה אפגרייד. אני מניח שאם יהיה פה איזשהו תהליך של טרייד, או משהו כזה על שחקן או כסף, בטוח הוא יכניס לעצמו איזה שהם X אחוזים ממחירה עתידית. השאלה היא ברמת הסקאוטינג, גם מחשבה של מכבי חיפה היא כזו, כאילו, טוקלומטי זה שם, ואם לוזון מצליח למכור כל דבר לאריות אירופה, אז תביא לי טוקלומטי, ודווקא ממכבי חיפה, נכון. מכבי חיפה תוכל, מה שהיא לא עשתה המון המון שנים, וזה באמת למכור שחקנים שלך, כאילו, ובסכומים גדולים. בסדר, ראית את מכבי תל אביב, עשו עם אוסקר גלוך, ודניאל פרץ, ולפני כן זהבי לסין, ואתה לקח לך שנים כדי לייצר באמת מחירה כזו מהותית, כמו אלן חלאיליה. השאלה אם זה מה שעומד בחשיבה של מכבי חיפה, כי יבואו ויגידו, תשמע, יש לך מספיק שחקני בית. בעמדות האלה אני חושב שפחות, והשנתונים של מכבי חיפה עכשיו, שעולים מהנוער. רגע, זה שלח לביתר עכשיו מה שמו, ירין לוי, שמה הוא? הוא קשר אמצע. קשר אמצע, שמונה, זה מה ששחק ברוב בנוער, כן, מאוד מוכשר, עדיין לא, שוב, כדי להגיע למכבי חיפה, רמות בוגרים, אני יכול להבין מה ביתר הוא שלח, רואים בו. הוא, כן, הוא רזה, הוא מזכיר קצת את זיו בן שימול, קצת במבנה גוף. אבל שחקן מאוד מאוד טכני, אבל אני חושב שכן, מכבי חיפה כן הולכת לכיוון הזה של גם ראייה עתידית של מחירה, אבל גם שחקן שדה פקטו יכול לתת לך ערך מוסף העונה. אני חושב שטוקלומטי כן שמה, וזה סוג של ווין ווין עבור כל הצדדים. אני חושב שגם מכבי חיפה יכולה להרוויח פה שחקן שיכול לעזור לעונה, גם השחקן עצמו יכול לשדרג את הקריירה שלו ולראות את מכבי חיפה כמקפצה לתחנה הבאה, ומכבי פתח תקווה, אתה יודע, אם כמו שאמרת, באמת הרגישו איזשהו מיצוי, גם מבחינת מה שקרה איתו עם הקהל, וגם, אתה יודע, מן הסתם מרוצה להתפתח, אז יכול להיות שבאמת תלכו על זה. מה שכן, לדעתי, אבי לוזון ינסה למרוח קצת את מכבי חיפה, הוא יחכה, לאולימפיאדה, ששם זה במה מטורפת, להראות את עצמך, ואם הוא יראה את עצמו ויהיה טוב, אז מכבי חיפה יכולה לשכוח מידן טוקלומטי, ועוד הרבה שחקנים צעירים, אגב, גם שלנו, שחבר'ה שיהיו שם, זה אחלה במה להראות את עצמם. אז אני חושב, ואבי לוזון יש עסקים לא פרייר בכלל, במיוחד במה שקשור לכדורגל, אז יש מצב שהוא יחכה עוד טיפה עד באמת, עד שהוא יגיע ל... אני אגיד לך גם משהו, כסגווי לחלק, לשחקן הבא שאנחנו רוצים לדבר עליו, מאור לוי יש... זה לא אופניים. זה גם העבר בערך. אוקיי. באמת? אוקיי. השחקן הבא, מאור לוי יש אחד. אתה מבין? הרי פתח תקווה... לא, גם משותף שקבסה. לא, אני לא יודע מה כושר הפריצה שלו. הוא פורץ. כן, פורץ. שתקה מרחבים, הוא פרץ. מנולי, בדיוק, כספות, הבנתי. אני אגיד לך מה, מאור לוי יש אחד. עכשיו, נתניה רוצה אותו כחלק אינטגרלי בתוך הטרייד עם איתן אזולאי, שתכף נדבר עליו, וגם בתחילה כבר רוצה אותו כחלק אינטגרלי בתוך הטרייד של טוקלומטי. הוא ילך לאן שהוא, אבל הקבוצה השנייה, מה תקבל? אני, אם אני מכבי חיפה, אני היום הולך על העסקה של איתן אזולאי, של מכבי פתח תקווה עם מאור לוי. וברוך השם במכבי חיפה יש הרבה מאוד שחקנים שאתה יכול לתת, כמו סופות גרנו וגוני נאור, הרבה קבוצות מהדרג הזה ישמחו לקבל את השחקנים האלה. אני חושב שבמקרה של טוקלומטי, כן, אתה צריך להשאיר אותו כנראה, כי לשחק הוא לא ישחק. תגיד שאלה שאני רוצה רגע לעלות, אולי מישהו יודע, יש בארץ בחוזים של שחקנים כאילו סעיף של ריבאי, כלומר סעיף של אתה יכול, אתה תראה כזה טעים, ריבאי זה מעולה, אני אוהב עם התמר, עם התמר ומג'ול תמרינדי, שזה גם שחקן של מכבי פתח תקווה, שרק גיליתי שהוא לא זר. מי? מה, אתה יודע איזה צחוק? מוחמד אינדי? מוחמד אינדי. מה, אתה דפוק? אני לא ידעתי. אתה יודע, זה... באמת? סורי. אני עשיתי פדיחה, מה זה פדיחה? אחי, ניהלנו שיחה שלמה על דרוויש, אתה זוכר באותו פודקאסט? מה, אתם כמו מירי רגב עם שון דאוסון, שהתחיל לדבר איתו באנגלית. לא, היה כזה שהלכתי עם התלמידים, בחצי גמר,
של... נגד נוף גליל. נגד נוף הגליל. ואז בסוף הוא עלה לדבר, כאילו. ואז אמר בסוף, מישהו אמר בסוף, תברכו, אתה הולך להתחתן. אמרתי לו, במקרה אתה הולך להתחתן עם תמר, ולא צחק. לא, אתה באמת צחק. שאלה אם הוא הבין. וואו, איזה כיף זה שאם היו קוראים לתמר ותמר אינדי. הוא היה חייב לעשות את זה. הוא פשוט היה חייב לעשות את זה. גם אם לא מתחבר, לא הולך לזיווג. רק בשביל להגיד. לא, אתה יודע, אתה נכנס לפאפ. תמר, תמר, יש פה תמר. אתה לא הבנת, השם משפחה שלה זה אינדי. תמר אינדי, הבנתי, תמר אינדי, הבנתי. אוקיי, טוב, בוא נמשיך עכשיו אחרי שאמרת. קיצר, אבל התחלת להגיד משהו. אתה חושב שהעסקה עם טוקלומטי, אמרת שיש מספר סכנים. יש לך מלא ספרים. מה שרציתי לשאול, האם שחקנים פה בארץ חותמים על חוזה, וזה מאוד מוגבל באירופה, שאתה יכול לקנות אותם בחזרה, כלומר, אין, זאת אומרת, אתה מוכר אותם, אבל יש לך בלעדיות על קנייה בחזרה. אפשר להכניס סעיפים כאלה, אבל אני לא מכיר איזה משהו שבאמת... מאוד מקובל באירופה. מה היה עם גדי קינדה? אגב, גם ענן חלילי עכשיו... היה כתוב על מפית. אגב, גם ענן חלילי, אני הבנתי שיש סעיף בחוזה שלו, שאם הוא חוזר לארץ, אני מניח, שוב, זה קביל רק לחוזה הזה. כן, אבל זה לא קנייה מחדש. הסעיף שאני מדבר עליו זה שאתה, לצורך המקרה, אתה מוכר את השחקן, נגיד שחקן כמו קאסה עכשיו, שקנית אותו. נגיד הפועל ירושלים רוצה לקנות אותו שוב? כן. האם יש לו זכות ראשונים? זו השאלה? מעניין. אפשר לבדוק את זה. שאלה טובה. שאלה טובה, מעניין. בוא נעבור לשחקן השני. לאיתן אזולאי. אבו פני לעניים. כן, אתה חושב? כן, כן. הוא מזכיר אותו. נורא מזכיר אותו במבנה הגוף וכזה. קודם כל בוא נדבר עליו תפקידית. תפקידית ותפקודית, כי הוא לא תפקד ממש בעונה האחרונה הפצוע. אז אגב, עוד תוצר של, נגענו במחלקת הנוער של מכבי פתח תקווה. אז זה תוצר שלהם. הוא גדל במכבי פתח תקווה, עשה כמה עונות ראשונות בבוגרים שם, ואז עבר למכבי נתניה. מה יש שם? עובדים. מה זה עובדים? ככה עובדים. אין איזה כמה, איזה מילים. חכה אחי, חכה מה הלך לעלות שם, לירן חזן וכל האלה, חכה אחי. זה רק באמת קצה הקרחון. זה לא רק זה, קודם כל, אני יכול להגיד לך על הימים הפתוחים שהם עושים, והמבחנים שהם עושים, סקאוטינג בכל הארץ. הסקאוטינג בכל הארץ, הם היו הראשונים לזהות, דרך אגב, את כל העולם הזה, כבר דיברתי על זה באחד הפרקים, אני לא אחזור על זה יותר מדי שוב, אבל הם היו הראשונים לזהות את כל העניין הזה של עולם האנליזה והסקאוטינג, ואז ליאור אדלר, המנהל המקצועי, שדרך אגב, ליאור אדלר הוא בחור מבוגר, הוא לא בחור צעיר, כן? שבא... זה לא זיו אדלר? לא, ליאור אדלר, שזיהה ולקח מחלקה מאוד מאוד גדולה, ולוקח אנליסטים, ומטפחים אותם ממש, ותזונאים, ומה שאתה לא רוצה, ומאמני כושר, וילד שנקלט במכבי פתח תקווה, רואים את הכישרון שלו קודם, נבחן, הוא נקלט, הוא מקבל שם הכל. ואתה יודע, וזה שנייה רגע, וזה בית קטן, זה כאילו, זה לא... חממה. זה חממה. תשמע, גם מכבי חיפה יכולה להיות חממה, גם מכבי תל אביב, אבל אתה מדבר פה על משהו שהוא יותר תעשיית בדיוק. אתה מדבר על לחצים גם אחרים. אבל אני אגיד לך משהו, מה שמרשים אותי מאוד בשחקנים פתח תקווה, שים שנייה רגע בצד את היכולות כדורגל, את הדברים הרגילים שאנחנו מדברים עליהם, ביתה, נגיחה, כל הדברים האלה. אתה רואה רמת כושר מסוימת שיוצאת מהמחלקות נוער שם, שהיא יותר גבוהה מהליגה. אם יש משהו שתמיד היה פוגע בשחקנים הצעירים שעולים מליגת הנוער ועושים את הקפיצה לליגת העל, זה בדרך כלל ההבדל הפיזיולוגי. היכולת להתמודד עם המהירות, היכולת להתמודד עם הפיזיות של הליגה, זה איפה שהוא תמיד היו נופלים. ופה אתה מסתכל לשחקן, מסתכל לטוקלומטי, איתן אזולאי. גם ליאל הבדה הוא לא חלש בגוף בכלל, אתה יודע, לשחק בליגה כמו ליגה סקוטית, ולהצליח שם זה לא פשוט. גם הנור. גם הנור סולומון חד משמעית בפרמייר ליג. הרמת הכושר שהם יוצאים משם, זאת אומרת, עזוב רגע אתם, איך מוצאים אותם, איך מזהים אותם, איך המבחנים שעושים להם וכל העיתוף. יש שם כנראה עבודת כושר ותזונה, כמו שאתה אמרת, שהיא ברמה מאוד מאוד גבוהה. מאוד גבוהה, והם עובדים על זה כל הזמן, והם דואגים כל הזמן, ואני יכול להגיד לך, ברמה האישית, זאת אומרת, משהו קורה, אני יכול להגיד לך בכלל, משהו טוב קורה לכדורגל הישראלי ברמה הזו. אני בשבועיים האחרונים, ויעיד על זה אמיגה, אנחנו תודה עובדים ובמכללה בשבועיים האחרונים, פרסמתי למעלה מ-18 משרות לאנליסטים וסקאוטים בכדורגל הישראלי, ואם קבוצה מתקשרת אליך כמו כפר שלם, או מחלקת הנוער של הכוח רמת גן, ומתקצבת לך בכסף ואומרת אני רוצה להקים מחלקה, ומבינים את הערך, אנשים מבינים גם שזה מתחיל תודה מגילאים מוקדמים יותר. במכבי פתח תקווה, שהם באמת נותנים את הדגש על הכל, וגם העניין של החממה, אז יוצאים לך שחקנים, כאילו, כאלה כוכבים, גם כשאתה חורט על דגלך להיות קבוצת פיתוח, אז יש לזה תוצאות. תראה ג'קי בן זקה לצורך אז בזמנו. האקדמיה של אשדוד. כן, זה לא ברמה של מכבי פתח תקווה, ואם ממצא מחזדוד היו מתנהלים ברמה של מכבי פתח תקווה בנוער,
אבל הוא גם, אתה יודע, עשה מחירות, אתה יודע, מדן ביטון וכל הביטונים שיצאו, וסגיב יחזקאל, ודיקידה. לא, סגיב יחזקאל גדל בנוער של מכבי תל אביב. עדיין, אבל הוא הגיע לשם בשביל שלב... כן, וזוהר זסנו, ולא חסר, ויש שם מלא, מלא, מלא שחקנים שגדלו, ומיכאל אוחנה, ואיך קוראים לבחור הזה? גיל כהן? גם גיל כהן. זה שיחק מביתר עכשיו. לא, לא נדב, שכחתי, לא משנה, תכף אנחנו... שיחק בביתר? נראה לי, שיחק גם בביתר. נו, יש לו דריבל נדיר, שכחתי איך קוראים לו. מיכאל אוחנה אתה מדבר? לא, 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 אני יודע, אורין ברום, תכף אני צריך את זה. לא, אורין ברום, תכף אני אזכר, אבל לא משנה. אתה יודע, והקימו שם הפנימיה, ואתה דואג לכם, ברגע שאתה חורט על עצמך להיות קבוצת פיתוח, ואתה מוריד כביכול מהראש את כל הקטע ההישגי, יותר קל לך, יותר קל לך לפתח שחקנים, אז יש לך מחיר כזה וכזה, אבל בסוף זה עניין, בוא נמשיך לדבר על... בריון, דיברת על בריון? לא, על בריון, לא. בוא נמשיך לדבר על איתן אזולאי. אז קודם כל, אנחנו נראים על קשר ששיחק, כשעולה מהנוער במכבי פתח תקווה, הוא שיחק יותר שש, גם יש לו נתונים פיזיים מאוד טובים, לא גבוה, אבל מאוד מאוד חזק, בנוי טוב, תודה, מאוד קשה לזאתו מהרצפה, אבו פאני סטייל כזה. אוקיי. ובעיה שהוא הגיע לנתניה, במיוחד בתחילת העונה האחרונה, לפני שהוא נפצע, הוא שיחק כ8, ונתן דווקא אחלה מספרים, 3 שערים, בישול. ביתה לא רע ברגל, טאץ' טוב. כן, מצטרף טוב מקו שני, אז אני חושב שהוא גם עשה איזושהי התקדמות בפרמטר הזה, של להוסיף לעצמו את היכולת לשחק בעוד עמדה, ועוד איזשהו אלמנט של הצטרפות מקו שני, שאני חושב שזה מאוד מאוד חשוב בכדורגל המודרני. מבחינת הממדים הפיזיים, כן, אני חושב שהוא שם בנוי, בכושר טוב, יש לו, הוא מאוד מאוד דינמי במשחק שלו, יודע גם להזיז את הכדור טוב. אבל הוא יותר שש, לא? הוא יותר שש מאשר שמונה. הוא שש. הסתכלתי על הנתונים, תשמע, אקסלריישן שלו. אקסלריישן, מה אתה אומר? כן, אקסלריישן. אקסלריישן? מה אמרנו לפני הפרק לא להגיד? אני, אתה ואיציק ישבנו, אמרנו מה לא להגיד כדי שלא להרים את הבדיחה למקומות אחרים. מה אמרתי לך? המילה היחידה לא להגיד, תודה הלכת אמרת. אני לא אדבר. יאללה, אתה רוצה לעשות זה, אתה יודע אנגלית טוב? כן. אז אקסלריישן. תרגם לי, מה זה אקסלריישן? יציאה מהמקום, הצטה. הצטה. אז אקסלריישן. אקסלריישן. אתה ידעת מה זה אקסלריישן? רק בגלל הכדורגל. לא בגלל מכוניות? הרבה דברים, נו, מה? הרבה דברים אני באנגלית יודע בגלל הכדורגל. רק בגלל הכדורגל. מה לעשות, אני כל יום בזה, אני לא נלמד משהו. גם שאמרנו... גם גיאוגרפיה יודע בגלל הכדורגל. חד משמעית. זה דגלים, כן. דגל, כל דגל של מדינה, אני אגיד לך. הוא אגיד לך באיזה צד נמצאת ברלין, באיזה צד נמצאת... מה אתה עוד יודע באנגלית, כאילו, בכדורגל? חוץ מבול? הלו, מיסטר, how do you do? זה לא אתה בתאילנד? לא? בתאילנד, לא למדת את זה? בתאילנד, אחי, זה שפה אחרת, הם לא מדברים אנגלית, הם... לא מחשבון ו... סואילית הם מדברים, אחי, אני לא יודע מה מדברים, אבל לא, אנגלית, אנגלית יש לי אנגלית סבבה, אני חושב. כן? יש מקום לשידרוג. תתקיל אותו רגע. שפתם או שפתיו? תתקיל אותו רגע באנגלית. שפדוד, שפדוד. תתקיל אותו באנגלית, תן לו, תשאל אותו משהו באנגלית. מה? תתקיל אותו, תן לו משהו. שאלת משהו באנגלית? משהו כזה... יאללה, יאללה, give some question, יאללה, יאללה. Give some question, pass. Pass, it's a good. Who do you think will win the Euro 2024? Spain. I bet on England, but I think Spain. אז אם אתם שואלים מנין האנגלית של אמיגה, אז ברוכה. אם אתם שואלים מאיפה כל הקונברסיישן פה, מאיפה הוא... אהפה, קונברסיישן. קרה לך, אני כבר רכשתי, עוד לפני שתיתן את הפרסומת, אני כבר רכשתי חבילת לימוד. אז קודם כל, ברוכים הבאים. Welcome. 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 Yes, of course. אתה חייב לעשות את כל הפרסומת באנגלית עכשיו. Welcome. Massachusetts. Massachusetts. Welcome להלן דורון, נותנת החסות החדשה שלנו. נותני החסות החדשים שלנו. שהלן... Give you the what? The vibe. The vibe. The vape. לא vibe. Vape. כי זה ימצרה. זוברי, באיזה שפה זה? אז אלן דורון היא בית ספר לאנגלית, היא החברה מובילה בעולם ללימודי אנגלית כשפה זרה, וזה לילדים מגיל 3 חודשים עד גיל, נגיד 18? 99, זה כמו המשחק לקופסה. מגיל 3 חודשים? מגיל 3 חודשים, כן. אני מגיל 3 חודשים לא פתחתי את העיניים. קנדי קן דו את וכאלה. לא, אבל 3 חודשים. קני סייף. אתה צעיר מדי. אתה אומר רבה. פאפה, דדי, פאדר, דדי, יס, יס. וואי, איזה ילדים פלצנים הולכים לצאת. דדי בן דיין. מאמי, can I get some juice? איך יד גם כן. אלכס, מה זה, אלימות פה, מה קרה? אתה מרביץ לילדים? אז זהו, אז שנייה, זה לנדורון, שהשיטה הישראלית המצליחה, שהיא פועלת ב-40 מדינות בעולם, ויש לה למעלה מ-1,000 מרכזי לימוד, אז יש כאן רק בישראל 100 מרכזי לימוד, אז אם אתם, גם אתם, אם אתם לא ילדים, כולם יכולים ללכת וללמוד. אם אתה נגיד שלומי הרבטמן. אל תצטרך את הקורס המורחב. כן, דרך אגב, הוא היה פרזנטור בזמנו של בגליץ.
מזמן. באמת? כן, מזמן. אחי, זה בן אדם שמחר קורסים לאנגלית. אתה רואה שאני צוחק, אה? הוא מחר קורסים לאנגלית והוא לא יודע מילה אנגלית. למה אתה ישר מפיל עליי שלא יודע אנגלית? למה? בריון עם דוניה הוא ניסה. דרך אגב, זה היה אחד על אחד עם דני נבר, עשית לו שם, אחי. לספר את הסיפור, בקצרה, אני אנגלית לא למדתי. למדתי תלמוד תורה וישיבה, אנגלית לא למדנו. יידיש. בישיבה. זאת אומרת, אני עד גיל... בסיטינג. כן, מנצ'סטר סיטינג. בסיטינג גראונד. ישבתי... חנק הבחל. חנק בשקט. צ'וקינג. אני לא רוצה לדעת איפה את זה, אתה למדת. זה ב... כן. אקסלריישן. בדיוק, אקסלריישן. צ'וקינג זה מילה גסה? צ'וקינג? תלוי ממה. אני אמשיך רגע את הסיפור, אנחנו נתקדם לכאן, נמשיך בכדורגל, כי יש לנו הרבה על מה נדבר על כדורגל. בקיצור, long story short, מה שאומרים, עבדתי, הייתי יועץ לימודים בוול סטריט, בספר לאנגלית, כשלא ידעתי מילה באנגלית. לא יודע איך קיבלו אותי, כן, זה היה בקריון. וול סטריט בקריון. עשיתי מבחן על מחשב, ואז פשוט נכנסתי, יצא לי טופס, ואמרו לי, אה יופי, אתה יש לך ממוצע ישראלי, אמרתי, of course. Yes, yes, of course. ברור, קיבלו אותי, כי למכור, אתה צריך לדעת למכור בעברית, לא באנגלית. וככה יכול, עכשיו, אתה יודע, אחת השיטות של, זה כבר נסגר, כן? אבל אחת השיטות הייתה, כאילו, לדבר במרחב, אתה יכול לדבר רק אנגלית. אין, תתקע, בציגה, רק אנגלית אתה מדבר. בקיצר, אני חודשיים הייתי תקוע במשרד, רק המזכירה, אמרתי, תקשיב, אני מילה לא יודע אנגלית, ולאט לאט הייתי מתרגל, הייתי אומר לה, give me the nier from the matpassation, תעשי לי זה, רק היא ידעה, הייתי הולך לשירותים מהר מאוד. בקיצור, דרך זה למדתי אנגלית. אז תן לי רק לסיים את אלן דורון, את אלן דורון שלנו, נותני החסות החדשים. אז יש לכם מבצע מיוחד למאזיני האנליסטים, בסניפים נבחרים ברחבי הארץ שלכם, בגובה 200 שקלים, ערכת לימוד. איך אומרים ערכת לימוד באנגלית? ארקיישן. קיט. קיט. יש. קיט קאט. ורשימת הסניפים המלאה, אתם רוצים, ולכו תלמדו אנגלית, שלחו את הילדים ללמוד אנגלית, חופש גדול, עכשיו מתחיל כל הברדקייה, שלחו את הילדים ללמוד אנגלית, ולא לראות טיק טוק ושטויות כאלה, helendoron.co.il, או פשוט חפשו helendoron בגוגל, תגידו שהאנליסטים שלחו אתכם, קבסה שלח אתכם, אמיגה, אלכס, מי ששלח אתכם ותקבלו את ההטבה, אז היידה, כן, מה רצית להמשיך? אני חייב לספר משהו, אחרי שהשתחלתי מהצבא... כמה זמן בלי כדורגל, אנחנו... כן. כל טוב, כשהשתחלתי מהצבא, הלכתי לרעיון באיזושהי חברת תקשורת. לא חשוב שמות, אורנג'. אורנג' זה גם באנגלית. אה? כן, תפוס. כן. יפה, כל הכבוד. בקיצור, אתה יודע, יש יום כזה של מיונים, אז יש באים איזה 20 אנשים, וכל פעם מסננים, מסננים, מסננים אנשים. אז עובר מבחן אחד, מסננים, נשארו שלושה אנשים, אני ועוד שניים. ואז היא אומרת לנו, טוב, מחר אנחנו חברה בינלאומית, ויש פה גם לקוחות, הרבה לקוחות... בינלאומיים. בינלאומיים, כן, כאלה דוברי אנגלית פה. אז מעכשיו, בכמה דקות הקרובות, אתם מדברים רק באנגלית. נשארת לבד. שקט. אז אחד מתחיל. I like dog. לא, ברצינות. והקר לי. השנייה עונה לו, yes, I like dog too. אני מסתכל על שניהם. אז אני אומר לעצמי כזה, איך אני יוצא מהדבר הזה? דפקתי שם שני משפטים, national geographic כזה, על האם ידעתם שהכלבים בטבע, היא כזה אומרת, אוקיי, אפשר לעשות כדור באנגלית. כמה זה חשוב, אני גאה באפרופו כדורגל באנגלית, ברק בחר, אני נורא נורא, תשמע, אתה יודע, שהאנגלית זה לא הקאפ-אפטי שלו. אתה חייב להפסיק לעשות פויים על המצלמה. כן. אתה קבסה כאילו פה נפל בורקן, אחי. בקיצור, שהוא עשה את הנאום שלו לאומה, דרך אגב, אז בכוכב האדום, אז תשמע, זה להתמודד עם האנגלית, זה קשה, זה עניין של הרבה ביטחון, איך אומרים? קונפידנס. זה ה... מה? תזמון זה עניין של טיימינג. אז בוא נדבר על האקסלריישן, על הקלירנס, על מה שאתה רוצה של איתן אזולאי. קלירנס זה... הוא יותר 6 או 8. היינו שם כבר, מי זוכר. אני חושב שהוא גם, דווקא יותר אלכס נגע בזה, על טוקלומטי, שהוא שחקן עדיין לא... ללא עמדה. נכון, אני חושב שהוא עדיין צעיר, הוא בן 22, והוא עדיין יכול לעשות, הוא צריך לעשות את הקביצת מדרגה ולהתקבע על איזשהו עמדה, הוא מזכיר לי קצת את אבו פני באמת גם בתחילת דרכו, וראינו את ברק בחר. אבו פני בתחילת דרכו היה 8. נכון, וברק בסיס שלו, בפריחה שלו במכבי היה 6, לבד. אפשר למשפט, תקשיב, איתן אזולאי הוא 6 ו-8, כמו ש...
אבו פני הוא 6-8, כמו שג'אבר הוא 6-8. בקונסטלציה מסוימת, בשחקנים מסוימים שמשחקים איתו, הוא יכול לעשות את התפקיד של ה-6 או של ה-8 בצורה טובה. זה מאוד תלוי מי משחק איתו. יש שחקנים שהם יכולים לעשות את התפקיד של ה-6 לצורה מקרה לבד. אבל מכבי חיפה צריכה 6 טהור ו-8, מכבי חיפה צריכה, אתה יש לא. לך מלא. לא, לא, אני חושב שהיא צריכה שחקנים שהם ורסטילים לשתי העמדות האלה. אין בעיה, אבל אתה מחפש מישהו, אלי מוחמד הוא 6-8. שוב. תלוי. הוא יכול לשחק שיש. תלוי מי. עזוב מי. שיש לבד. לא לבד, אבל צורך המקרה שילוב כזה של אלי וגוני, או אלי וקאסה, אתה לא רוצה אותו ב-8, אתה רוצה אותו ב-6. אתה לא רוצה לא את אלי ולא זה. נכון, אבל זה לא מכבי חיפה. אבל אם אתה שם אותו ליד ג'אבר, אז זה כבר שונה. השאלה אם איתן אז אולי זה שחקן, שוב, כמו טוקלומטי לסגל הרחב, או שאתה בא ואומר... לא, לא, הוא שחקן שיכול... שחקן הרכב. הוא לא יהיה שחקן הרכב. בטח לא בשלב הראשון, יש לך אלי מוחמד, יש פה היררכיה, אבל אתה הולך פה לקראת עונה שאתה... שהיא עונה ארוכה ככל הנראה, ועם אירופה ועם משחקים, והוא יכול לתת לך את הטון. זה שחקן שהוא כן בשל לעשות את הקפיצת מדרגה, אני חושב, לקבוצה גדולה, על אף הפציעה מאוד מאוד קשה שהוא עבר בעונה האחרונה, וזה לא פעם ראשונה שהוא עובר פציעות ארוכות בגיל יחסית צעיר, אז זה גם מה שצריך לשים לב אליו. כנראה שהוא לא שחקן שיכול להחזיק עונה שלמה. לדעתי הפציעה האחרונה שלו הייתה באמסטרינג, והוא נהדר לתקופה יחסית ארוכה. אמסטרינג זה שריר אחד אחורי, וזה פציעה שגם ג'אבר סבל לי בינה. היום עמיגה, כל הכבוד. אני אמרתי לך שרכשתי את הקיט, אחי, אתה לא מבין? מענקית, לחשתי אותה. ואני חושב שהוא כן שחקן שהוא יכול לעשות את הקפיצת מדרגה. הגדולה של ברק, גם בקדנציה הקודמת, שהוא ידע לקחת שחקנים כאלה שהם לא מוגדרים עד הסוף, ולהוציא מהם את המקסימום בעמדה מסוימת, או בכמה עמדות, הוא עשה את זה עם חזיזה, הוא עשה את זה עם פני. כשהוא שם את כל המערכת סביבם, שתעבוד בצורה נכונה לאור העמדה שלו, ולאור היתרונות והחסרונות שיש לו באותה עמדה. נכון, הוא עשה את זה גם עם גולדברג, הוא ידע לזהות משהו, איזשהו אלמנט בשחקנים, ולהוציא אותו מהם בצורה הכי טובה שיש, ואני חושב שזה לזכותו של ברק והצוות ש... עשו את זה בקדנציה הקודמת. אני מאמין שהם הולכים בכיוון הזה, כי באמת יש פה איזשהו מוצר שהוא לא מוגמר, איתן אזולאי, ואפשר באמת לקחת אותו ולהפוך אותו למשהו הרבה יותר שנה במכבי חיפה. ובוא נראה, אתה יודע, זה גם איזשהו משחק, כי אני מאמין שגם אייל סגל, שהוא לא מאוהבי מכבי חיפה, הוא בלשון המעטה, אז אני חושב שהוא לא אוהב לעשות עסקאות ממכבי חיפה. יש משהו שכולם אוהבים יותר או פחות ממכבי חיפה. כסף. לא ממכבי חיפה זה כסף. כן. ברור. טוב. אני אגיד לך משהו לגבי איתן אזולאי. משהו עוד מעניין שלא נגעת בלב. אתם שניכם בלב שלם, כי אני לא בלב שלם. מה, אתה לא יודע מה אני הולך לשאול. אם להביא אותו. קודם כל הוא בלב שלם. אלכס בלב שלם. אני בלב שלם תמיד. אני לא בלב שלם שכאילו עושה איזשהו טרייד על מאור לוי. שאלה אם אתם בלב שלם, כן עושים טרייד על מאור לוי, בעיקר אחרי השיפור שלו, כאילו בעונה האחרונה. שוב, דיברנו על זה פרק קודם, אבל ככה בחצי משפט. אני חושב שמאור לוי נמצא בעמדה יותר עמוסה מאשר איתן אזולאי אמור להגיע אליה. אני חושב שמאור לוי... שמונה, אבל... אני חושב שמאור לוי לא רוצה להישאר במכבי חיפה, ומכבי חיפה לא רוצה להשאיר את מאור לוי. עד כדי כך, ככה אתה נחרץ? אתה רואה את זה? מדברים על טרייד, עוד לא... אתה יודע, דיברנו פה בפרק הקודם, שחקן שעשה עונה, עונת השאלה מאוד טובה. מגניב, אתה יודע. השחקן שעשה עונת השאלה טובה, והיית מצפה לפחות אולי שיצא למחנה. ברגע שאתה רואה שכבר יש דיבור עוד לפני שיוצאים למחנה, שאמור להיות שבוע הבא, אז אתה רואה כבר שזה לא מתכנס בכיוון אחד, לא עולה בקנה אחד, גם הרצון שלו אולי לשחק, והרצון של ברק, אין מה לעשות. יש שחקנים כרגע בסגל על העמדה הזאת, שהם צריכים לראות דקות, שחקנים ש... בחירים יותר מהן, ולפניו בהיררכיה, חד משמעית. טוב, אפשר לעבור במעבר אחד ליורו? יאללה, טוב, היורו עד עכשיו, אפשר לומר, שבעיניי יש מאכזבת אחת מרכזית. אחת? מרכזית, אמרתי. קוראים לנבחרת אנגליה. בוא נעמי פורטוגל, אני לא כזה מאוכזב, כי שוב... שימו מקום ראשון. שימו מקום ראשון. אגב, גם האנגלי שימו מקום ראשון. כן, אבל עוד פעם, אבל אתה רואה גם את הניצחונות וזה. נורא והיום. אז יש לי לפחות מאכזבת אחת מרכזית. אני חושב שמועמדת אחת רצינית מתהווה לה, שזו נבחרת גרמניה. לא רואה כאילו מישהי... אני רואה את הסמבין. אתה מבין שבכל הבית האנגלי היה רק ניצחון אחד. כל תוצאות תיקו, ניצחון אחד בלבד. של אנגליה נגד סרביה? במשחק הראשון, כן. במשחק הראשון. זהו. משחק הראשון של הבית הזה היה ניצחון, כל שאר התוצאות תיקו. וזה היה אמור להיות בית קל עבור אנגליה. כן. אבל אנגליה, תראה, בוא שנייה גם נכנס לזה. אנגליה פשוט סובלת באמת ממאמן
פושע, מה? הוא פושע. מנותק מכדורגל. עכשיו, בוא, הוא היה צריך, להבין, כאילו גארי סאוטגייט היה צריך להבין שהוא מנותק מכדורגל עוד אי שם ב-96, כשהוא ניסה לבעוט לאמצע נגד הגרמנים והחמיץ את הפנדל, ונתן לגרמניה את השחייה. אז הוא היה צריך להבין שהוא לא במקצוע הנכון, אבל הציוותים שלו, תשמע, אתה יודע מה, אני חושב שאנגליה תהיה טובה בשלב הבא. כן, תנצל את פודן ללאגב. לא, אין פודן. לא, פודן הלך, נולד לו. לא, אבל זה מה שאני אומר, אני חושב שהם יהיו טובים רק בגלל שפודן הולך להיוולד לו ילד, אגב ילד שלישי, והוא בן 20 ומשהו, קטע הזוי. הוא פוגע לא רק על המגרש, אה? אתה מעדיף שפודן יתרבב ולא גריליש. למה? למה? אלכוהוליסט מת. לאחי, שחקן על. שחקן על, אבל אלכוהוליסט. אתה לא רוצה שזה יתרבה, לא משנה. בכל מקרה, עצם העובדה שעכשיו פודן הולך וכנראה פלמר ייכנס להרכב, זה משהו כנראה יכול להציל לו את ה... זה לא החלטת מאמן, זה לא איזה שינוי טקטי, זה פשוט יצא שחקן, אתה יודע, אתה כמו שחקן נפצע או עוזב את הסגל, ונכנס שחקן אחר במקומו. ראית פלמר נכנס? לכמה? 20? נכון, אבל אני חושב שבמיקום נכון, פודן הרבה יותר יעיל מכל פלמר, אם אתה יודע, אם אתה מציב אותו כמו שצריך. פיל פודן לדעתי זה שחקן אנגלי, ביחד עם בלינג גם אולי הטוב ביותר שיש. אבל אם הוא שיחק בסיטי לצד חלוץ כמו הלנד, לצד דברנה, לצד רודרי, לצד כל מיני שחקנים כאלה. הוא לא משחק ליד נגרים, הוא משחק נגד עם בלינג גם סאקה וארי קיין. אבל אתה מבין, תסתכל איך הם נראים. בלינג גם בא מריאל עם איך שהוא שיחק שם, הוא וקיין משחקים פחות או יותר על הרגליים אחד של השני, מה שהוא מנסה לעשות בנבחרת אנגליה, הוא מנסה לעשות שוק של מה שטוטנהאם היו עושים עם סון וקיין, שאחד כל פעם יוצא, אחד שני כל פעם נכנס, אז מה, הם לא מתואמים בשניהם, שניהם יוצאים או שניהם נכנסים ועל הרגליים אחד של השני, בלי גם עד עכשיו עם טורניר נוראי, המשחק ראשון טוב, כן, עד עכשיו עם טורניר נוראי, כן, יפה. הנבחרת אנגליה בנוראי. עכשיו אני אגיד לך משהו, בשיטה שהם משחקים הם בונים על זה שיש לך שני מגינים שאמורים לעלות, עכשיו ווקר עולה, אבל טריפייר לא עולה. זה לא הצד שלו, הוא לא יודע לשחק שם. א', זה לא הצד שלו, וב', גם בניוקאסל, שני המגינים לא עולים, לא על זה בנוי משחק של ניוקאסל, לא על המגינים, זה לא עליות שלהם. שגם טריפר, עכשיו אשתו עזבה אותו תוך כדי תנועה, והודיע על... תוסיף לכל הדבר הזה... ואתה מקבל את המספרים על המגרש. תוסיף לכל הדבר הזה שהניסיון לשחק עם טרנד בתור קשר. קשר. אז זה הגיוני לשחק אותו בתור מגן, שנכנס מעמדת המגן לאמצע. מה שקימיץ' עושה בגרמניה, אבל לפתוח איתו כקשר ולבזבז עמדה של קשר, שיכול להיות שם פלמר או כל שחקן כזה ואחר, זה טעות, והם פשוט נראים לא טוב. טוב, בוא נדבר על... מבין החזקות, מי נראית הכי מעודדת, אם אני מחריג את גרמניה וספרד, כאילו. לא, אני אגיד לך למה, כי ספרד, שמע, ספרד, לדעתי לפחות, לא היו, לפני הטורניר, לי אישית לא היו ציפיות מנבחרת ספרד, כי אתה אומר, נבחרת צעירה, נראית פחות מנוסה, זה לא ספרד של 2010. אבל יש בשורה בנבחרת של ספרד. זה, אנחנו בדיוק דיברנו על זה לפני הפרק. אתה ציפית לספרד, כמו שאתה מכיר את ספרד, השליטה בכדור, הטיקי טקה, מה שקוראים לו, המון המון החזקת כדור לאורך, זה לא הנבחרת הזאת. הוא נבחרת שמשחקת כל הזמן קדימה, כל הזמן קדימה. ויש לך שחקנים באליפות הזאת שמי שמכיר את הכדורגל הספרדי, הם לא חדשים לו, אבל לבמה היותר גדולה, ניקו וויליאמס, מדהים. נכון. בעמדה, עכשיו, למה ניקו וויליאמס כל כך מדהים? כי יש לו מגן שיכול לסגור לו את הצד ההגנתי, בגלל זה הוא גם לא עולה כל כך עם גרימלדו, כי קוקוריה סוגר לו את כל הצד ההגנתי. נגד איטליה הם נראו, תקשיב, אני מזמן לא ראיתי נבחרת שבאמת סיימה את המשחק 90 דקות, כל שחקן 9-10 מבחינת ציון, כל שחקן היה שם ברמה מדהימה, ולא תגיד נגד נבחרת ישראל, נבחרת איטליה. וספרד נראית מדהים, אבל זה ספרד מאוד שונה. זה משהו שם בדי-אן-אי זז. תכף נדבר על הנבחרת שלך, נבחרת איטליה, אפרופו הזכרת את נבחרת איטליה. בוא נדבר קצת על פורטוגל, אדון אמיגוס, רק פורטוגלי במקור. כן, אני חושב שגם הפורטוגלים, ביחס לסגל שיש להם, אני חושב שאחרי צרפת יש להם סגל הכי שלם שיש בטורניר הזה, הכי שלם שיש. אבל גם כאן נראה לי שהם לא מצליחים קצת להשתחרר מה... לא אגיד מהעול, אבל מהנוכחות של קריסטיאנו. תשמע, זה לא קריסטיאנו שאנחנו מכירים, והוא גם די, תשמע, הוא מבוגר, הוא בן 39. זה לא אותו סביבו. זה לא אותה השתלטות על הכדור, קשה לך לשחק איתו בבילדאפ, קשה לך לעשות איתו לחץ אחרי עיבוד, אתה רואה שזה לא שם, אתה פחות שחקן, ואתה יודע, ברוך השם, אתה לא מדבר פה על קבוצה שאין לה חלוצים אחרים שיכולים לשחק. יש כמה חלוצים אחר, כמו גונזלו רמוס, ועוד כמה חבר'ה שיכולים...
אני חושב שהם יכולים למצוא איזשהו תלכיד אחר. לאו פחות, יותר ווינגר. אבל הווינגר שהמאמן הזה כבר במשך, כבר ב3-4 שנים האחרונות, פשוט גומר לו את הקריירה בנבחרת. הוא פשוט כאילו, המאמן הזה שפה. שמה, בוא, משחק ראשון, אתה בא להגיד שמשחק ראשון, רפאל לאו היה כאילו רע מאוד, ולא בגלל רונלדו. אני חושב שהוא קצת אוברייטד. כן? אני חושב שהוא אוברייטד. אני חושב שהוא קצת אוברייטד. מה זה? הוא בא מעונה לא טובה. אני לא רואה הרבה מספרים אצל האיש. זאת אומרת, נכון. זה ווינגר שיש מסביבו הרבה מאוד הייפ, אבל פחות תכלס. זאת אומרת, יש לו כדורגל, אתה יודע, כשזה מתפוצץ, אז אתה לא יכול לעצור אותו גם אם אתה רוצה. אבל זה לא בא לידי ביטוי במספרים, בתכלס. תשמע, הוא לא קילר כמו רונלדו, אבל שוב, יותר ווינגר, כאילו, אתה יודע. עדיין, בווינגר, בעמדה כזאת, בקבוצה מובילה, אתה מצפה שיקח, אתה יודע, שיקח את עצמו איזשהו צעד קדימה ברמת המספרים. אני חושב שמבחינת הסגל יש לפורטוגל יכול פוטנציאל נפיצות. בוא נגיד שהמשחק אתמול זה לא משחק מייצא. עזוב, לא מסתכלים על זה, כי גם אם... מולו פרננדז היה בחוץ, וסילבה. עשרה חילופים מהרכב. כן, היה שם קונססאו, וכל מיני שחקנים ממשניים. ורונלדו, לדעתי, אני חושב שנבחרת פורטוגל, גם רונלדו יודע, ואתה יודע, והוא יצא למרות שהיה עליו פנדל מיליארד אחוז, אבל גם רונלדו יודע שבשלב הזה הוא קבל כמה שיותר דקות שאפשר. ולכן לא נתנו לו לנוח אתמול, את כולם החליפו והוא פתח בהרכב, שיחק 60, רוצה לתת גול, נו מה, 60 ומשהו דקות. בשביל זה הוא בא. חייב לתת גול. כן, אבל הוא קשה לו יותר לתת גול כשיש לך עוד 8-9 חילופים, אם היו משחקים לידו, אתה יודע. שמע, זה לא שהם שיחקו נגרים, כן? שיחקו פה שחקנים שאמורים לנצח את גיאורגיה גם עם רגליים קשורות. נכון. עם כל הכבוד לגיאורגים, שלא מחזיק מהם יותר מדי. שוב, אתה יודע, זה היה משחק קלאסי של סטטיסטיקה, אתה רואה כמה דקה, 72-73 אחוז החזקת כדור לפורטוגל, והם מוקצים אותך ואתה רואה שזה לא יעיל. שמע, ההבדל בינם לבין טורקיה בבית הזה היה שני שערי חובה. זה הכל. כבשו אותם כמות שערים כמו טורקיה. וסווגו שלושה, וטורקיה סווגו חמישה. ההבדל. אתה מבין? מנבחרת שכאילו לא אף אחד לא ציפה מנה שום דבר, טורקיה. זה לא... טורקיה, אני חושב שזה... ההייפ של הקהל שם מוסיף. זה כמו משחק חוץ, ומשחק חוץ בארגז. שמע, אתמול הם חשבו... באיסטנבול, כן. אתמול הם ניצחו בקושי, כשהם בצ'כיה היו ב-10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 -
דון, כן. יש לך שניים, שלושה, אבל... צ'אננולו, יש שם כמה שחקנים טובים, אבל זה שוב, זה לא נבחרת שאמורה, לדעתי, לא המפתיעה, יש פה כמה נבחרות שבאמת עושות טורניר מטורף, בראשם אוסטיה, לדעתי... רומניה. רומניה. אחי, אנחנו רואים את רומניה פה נגד ישראל. מקצו אותם, מקצו אותם הרומנים אתמול את הסלובקים, אני חושב שהסלובקים היו טובים. ולפני זה, ונגד אוקראינה? בסדר, זה משחק. זה היה חד צדדי. חד צדדי לחלוטין, אבל תקשיב, אנחנו רואים את הנבחרת הזאת פה נגדנו, זה לא איזה משהו. אני הייתי משוכנע לפני היורו הזה, שגם שוויץ וגם רומניה, יהיו נבחרות, תשמע, השוויץ בקושי כאילו פה שיחקו נגדנו, רומניה גם, אתה אומר לעצמך, מול הקבוצות שהם שיחקו נגדם, מה הם יעשו? פתאום באים, ואפרופו רומניה עם השחקנים שלה, אז תיאו בוקרס, שלושה, ארבעה שחקנים שם שולחים בסגן מקלטי בסיבוב ראשון. כן. איטליה? בוא נדבר על איטליה. אין חלוץ. סקמאקה. מה עם סקמאקה? לא חלוץ. לא חלוץ, לא סקמאקה, לא רטגי, לא זקני, אף אחד מהם לא חלוץ. אפרת אחת האפורות שראיתי. אפורה מאוד, בגלל, בעיקר בגלל שאין מישהו, אתה יודע, לסגור עניין, לסגור, לשים גול. אני אקביל לך את זה, כמו פסטה בלי רוטב. איטלקים עוד הולכים לאהוב את זה פסטה בלי רוטב, אתה יודע? אין בעיה, בסדר גמור. אבל שמה, אבל אני אומר לך, דבר כזה, יש נבחרות שבאופן, באופן מתמשך לאורך השנים, מתחברות עם הטורניר ותוצאות ודברים גורמים להן להיות נבחרות יותר קשות בשלבי הנוקאוט, ויש נבחרות שמשחק לא טוב מוריד אותם למטה. צרפת זה נבחרת קלאסית, צרפת, אנגליה, הן נבחרות שנכנסות לתוך המראה השחורה של עצמם, ואז מושכות את זה הלאה ומפסידות לקבוצה קטנה. איטליה בדיוק ההפך. איטליה בדרך כלל תופסת את הכוח. עכשיו יש לה משחק נגד שוויץ. לא פשוט בכלל. לא פשוט בכלל. יכול להיות, אבל אולי שנבחרת איטליה כאילו סובר, אני מסתכל רגע עכשיו, אני שנייה רגע יוצא מהקטע של הנתונים והכל, אבל אתה יודע, לאורך ההיסטוריה שאני זוכר, בשנות ה-80 וה-90 וה-2000, אתה יודע, כל מפאולו מלדיני ובאג'יו, ותמיד היה לך וסניורי, ותמיד היה לך איזשהו כוכב, או שניים, שלושה כוכבים מאוד גדולים, והנבחרת האיטלקית, רוב השחקנים, רוב הכוכבים של נבחרת איטליה, הם שחקני הגנה או קישור אחורי. זה המצב. רוב הכוכבים של נבחרת איטליה זה השחקני הגנה, וכשהוא אחורי יש כוכב אחד מקדימה, שפשוט בא באמת בעונה, שעבר הכל חוץ מהתעללות. קיאזה? קיאזה פשוט, תשמע, באמת, גמר לו עונה שלמה לשחקן שהוא שחקן מדהים. אוקיי, אני אומר משהו כאילו פחות סקסי, לא בכדורגל האיטלקי, בנבחרת האיטלקית. תמיד תמיד היה לך טוטי, והיה לך תמיד שחקנים. דלפיירו. בדיוק,
ומשהו כאילו... היום השחקנים הבולטים בנבחרת הזאת, זה בסטוני, זה דימרקו, זה ברל, הגנה, מגן, קשר אחורי, אלה השחקנים הבולטים. שבגדול זה מאפיין את הכדורגל האיטלקי הגנתי. אבל עדיין משהו... למרות שהם ספגו גול כל משחק. אוקיי, אבל יש משהו בעד. בוא נדבר על הצרפתים קצת. שזה לי נראה שהם לא הולכים להמשיך הרבה. אני גם לא חושב. מזל שלהם שהם, שוב, מה זה מזל? אתה יודע, קיבלו את בלגיה, ובלגיה יותר מזעזעים מהם אפילו. כן. עם פיירו שם בחוד. לקקה. אין חלש כזה, תקשיב, אני רואה אותו כל פעם, אני אומר, זה פיירו, זה לא יעזור כלום. זה פשוט חלש כזה להחריד. אני כל כך שמח. אתה יודע, אני הייתי מגן על השחקן הזה בחירוף נפש, כאילו. אבל אחרי הקטע שהוא עשה לאינטר לפני שנתיים, לפני שנה בקיץ... בגמר ליגת אלופות? לא, בקיץ. אתה מבין שהם עשו מאמצים אדירים לשחרר אותו מהחוזה שהיה לו ביונייטד, להביא אותו באיזושהי עסקה, דיברו, עשו, משכו 1,000 חוטים, ובינתיים הכלב הזה מדבר עם יובנטוס. עזוב, זה הוא מאוד מאוד חלש, אבל אני חושב שהצרפתים... גם דבריין באליפות לא טובה. דוקו לא שם. גם אני חושב שיש פה... פרוסר. אבל אם נגענו באמת בצרפת, אני חושב שגם כאן, כמו האנגלים, דידיה דשאן, הוא... אתה יודע, הכדורגל הזה... זהו, כבר אוברייטד? לא אוברייטד, אני חושב שגם... תשמע, יש לו סגל הכי טוב ביורו. נכון. הכי טוב בפער, באמת. בכל עמדה יש לו שניים, שלושה שחקנים שיכולים בכל רגע נתון להיכנס, ואתה יודע... ואתה לא תרגיש שמישהו יצא חוץ מהשוב שזה מבפה, שזה הטופ של הטופ, אבל כל עמדה הוא יכול באמת לעשות מה שהוא רוצה, והוא פשוט מרגיש כאילו שהוא מחכה לאיזה פעולה טובה של מבפה, או לאיזה אחד על אחד של מבלה שיושיע אותו. אתה לא רואה שיטה, אתה לא רואה משהו שהוא... כאילו אוסף של 11 שחקנים טובים, וכאילו לא מאומנים, אין איזושהי שיטה מסוימת, במשחק הראשון הזה הזיז את מבפה הצידה ושיחק עם לא קולומואני, תורם, סליחה, תורם שיחק בשמאל. אז זה נראה, אתה יודע, מאוד מאוד תבניתי על לדחוף את הכדורים אליהם ולקוות לטוב. ונבחרת ברמה הזאת, אתה יודע, שמסיימת מקום שני בבית עם אוסטריה והולנד, ובאמת הם נראו לו טוב, ולעשות אחד אחד עם פולין שזה, אתה יודע, גם, והם לא נראים טוב כבר כל הטורניר הזה. ועכשיו הם אכלו אותה, תשמע, מי ש... אכלו על הצד הקשה ביותר. גם על הצד הקשה, וגם קיבלו ברבע גמר את הנבחרת אולי הכי קשה שיש, כאילו מהדרג הזה שעלו מהנו, שזה בלגיה. אז הם יכול להיות שהם סיימו את הטורניר, אתה יודע, מוקדם מהצפוי. כן. אגב, גם שלב קודם, אני חושב שביורו הקודם, הם הותחו נגד שוויץ בפנדלים, גם בשמינית או רבע, משהו כזה. תשמע, זה טירוף. תשמע, זה סגל מטורף, זה פשע לו, הוא שורד שם גם רק בגלל המונדיאל והגמר. אתה מבין, מי השחקן הבולט עד עכשיו בנבחרת צרפת? עם כל הכוכבים, קנטה? הכי מבוגר. שעכשיו משחק בסעודיה. שכבר משחק בסעודיה, שכבר מזמן לא איתנו, לא קולומואני ולא טורם ולא אמבפה ולא תאו הרננדז. ודמבלה. ולא כל השחקנים האלה. אגב, יש בפעם האחרונה שצרפת לקחו את ה... אורו. את האורו, יש להם את השיר הזה, שלהם, זה זמר צרפתי שזורק כמה מילים על כל שחקן. זה היה מונדיאל. זה היה מונדיאל, נכון. אז על מה הוא אומר על דמבלה? שהוא מבלה יותר זמן בבית חולים מאשר במגרש. זה משפט מהשיר. וואלה. כן. אבל, תשמע, זה מדהים זה השחקן של נבחרת צרפת שכאילו, אתה יודע, בונה הכל ועושה את כל הדברים האלה. וחייבים לדבר על העובדה שמבחינת החלוקה של עכשיו של שני אתה יודע, שני הדרכים שמובילות לגמר, צד אחד וצד שני, איך זה נקרא, כאילו, שיש לך את העץ הזה של ה... זה ברקט, כן, אבל זה באנגלית, ואיך זה נקרא הדבר? זה אתם יודעים, ברקט. זה עברנו כבר, עוד לא למדנו את זה בקורס. לא בקורס היה. זה לא בקית. נשאול את המורה, בבקשה. בקיצור, הצד אחד הוא עם גרמניה, ספרד, צרפת, בלגיה ופורטוגל, זה צד אחד. צד שני, שוויץ, איטליה, אנגליה, בסדר, סלובקיה, רומניה, הולנד, אוסטריה וטורקיה. איך הדבר הזה יצא מבחינה שוויונית? זה מעביר אותי דרך אגב אולי לנבחרת, לא, יש עוד כמה נבחרות שאני רוצה לדבר עליהם, אולי לנבחרת המלהיבה, אולי הנבחרת שנתן לנו את המשחק הטוב ביותר עד כה בטורניר, אוסטריה. תענוג לראות את סאביצר, לראות את הנבחרת הזו שהיא מאוד מאוד, זאת אומרת, היא מפתיעה בחוזק שלה, כי אנחנו בתת מודע שלנו נתנו להם 5-0 מימי אייל ברקוביץ' ונג'ואן גרייב. גם מימי רנזאבי קיבלו 5-0. נכון.
ואתה רואה... נבחרת סולידית מאוד. לא, אבל אתה רואה נבחרת טובה. מאוד מאוד, מאוד מגובשת, מכונה, עובדת עם שיטה מאוד מאוד ברורה. יש להם כל הזמן שחקנים שתמיד עוזרים למגנים שלהם בצדדים, תמיד עושים דאבל אפ או טריפל אפ על כל צד. סוויצר באמת בטורניר מדהים. ארנטוביץ'. ממשיך את מה שעשה בדוטמונד. תקשיב, ארנטוביץ' חלוץ רביעי באינטר, והיה מחמיצן ברמות היסטריות, ופה נותן לך באמת טורניר מצוין, ויש להם את כל הסיכוי לעלות נגד טורקיה. אני לא חושב אתה יודע, טורקיה עם כל הכאילו הכדורגל היפה שלהם, כל מיני דריבלים, טוסון וארדה גולר, זה לא כזה יעבוד נגד האוסטרים. אני לא חושב, הם יפגשו פה קבוצה, אתה יודע, הקלישה שהכי, אתה יודע, שכל שדר ממוצע אומר על נבחרת טובה, שהיא משחקת כמו קבוצה, לא כמו נבחרת. כן. זה כאילו הקלישה של הפרשנים שאין להם מה להגיד. אבל האוסטרים, עם רלף רגניק, שהוא באמת, אתה יודע, כבר היה אחרי הקדנציה שלו ביונייטד, היה נראה כזה שזה הולך כבר אחורה, אבל הוא באמת עושה טורניר מעולה, לא עם הכוכבים הכי נוצצים, הוא יודע לקחת אותם ובאמת לאסוף אותם לאיזושהי... תשמע, אוסטרים משחקת כמו גרמניה, כמו שגרמניה היו רוצים לשחק. כן, כמו שגרמניה שיחקו למשחק הראשון וקצת למשחק השני, כן, אבל הם באמת עושים טורניר מעולה. אתה יודע, עלו במקום ראשון בבית כזה, אני חושב שגם נגד צרפת הם שיחקו מעולה, פשוט שם הכריע באמת האיכות של שחקנים ספציפיים, אבל גם במשחק נגד הולנד הם היו מעולים, ועלו במקום ראשון, והם, אתה יודע, בזכות קיבלו את הצד, אתה יודע, את הצד הפחות, נכון. הפחות קשה של ההגרלה, והם יעשו חיים מאוד מאוד קשים בצד זה, אני חושב שדווקא המסלול שלהם לחצי, הוא כמעט ודאי. כן. כמעט ודאי. כנראה יעלו בחצי. אתה על, של אף אחד לא יופתע מזה, שאתה תראה אוסטריה בחצי גמר יורו, זה מטורף. זה מטורף. אתה יודע, לפני יורו חשבנו כל מיני נבחרות שהם יהיו שחור כמו הונגריה וכאלה. לא, אבל... לא ציפית. לא, זה כיף לראות קבוצה כזו, כי לפעמים כמו יוון, אז שזכתה כאילו עם טורניר מסריח. אבל הכדורגל ביוון היה מסע. זה מה שאני אומר. בדיוק, אני אומר, זה היה כאילו טורניר מסריח, ובסוף אתה 1-0, 1-0, אבל פה אתה רואה קבוצה שמגיעה, כפי שאתם מנבאים, תגיע לחצי, אבל היא משחקת יפה, כיף לראות אותה. בוא נעשה איזה ריצה שנייה על המשחקים, נראה מה... אז רגע, לפני שאנחנו נעשה ככה הימורים על המשחקים, בוא נסיים רגע לפחות עם הנבחרת עם גרמניה, שכרגע נראה לי היא המועמדת. אם אני לא טועה ותבדוק אותי בנתונים, אני חושב שהם הבקיעו הכי הרבה שערים. עד כה, עכשיו את החמישייה בהתחלה, עוד 2-0, ו-1-0 זה, ו... 8 שערים, כן, זה תזכר, ומסתבר... 8 שערים, כן, הכי הרבה, אחרי... ספרד. אוסטריה. אוסטריה, כמה? ספרד כבשו רק 5. אוסטריה או 6? אוסטריה 6. 6 שערים, שזה יפה. כן, נבחרות... גרמניה סטייל, כן? וגם שחקן הקלאץ' המבוגר ש... מתוודע, אתה יודע, לעולם, פיל קרוג שכבר נותן... פול קרוג. תקשיב. איך? פול קרוג. תקשיב, עצם העובדה, אני חייב להגיד משהו, עצם העובדה שהוא פותח עם הוורץ ולא עם פול קרוג, זה, אני לא מצליח להסביר, תקשיב, הוורץ בעונה לא טובה בארסנל, הוא גם לא חלוץ באמת, הוא מין שחקן כזה, אתה יודע, מאחורי חלוץ, שהוא מר להיות חלוץ באיזושהי קונסטלציה מסוימת, הרבה בגלל שהארסנל פתחו את העונה עם פציעה של ג'סוס. ויש לך פה חלוץ, מטרה, במונחים הקלאסיים של גרמניה, הקלוזה והכל, ואתה פולטח, כל פעם שהוא נכנס, הוא עושה גול. עכשיו, אם הוא במשחק הקרוב לא יפתח איתו גם, ועוד פעם יתעקש על הוורץ, אני מצטער. הוא חלוץ מטורף, באמת, יש לו את הכל, הוא גם נראה. שני שערים ועוד אחד בנבדל שפסקו לו כאילו על המילימטר. נוכחות ברחבה. בלי שן, גם חסרה לו שן. שמע, זה לא יאמן. הוא כמה? בן 31, הוא לא צעיר, כאילו. לא צעיר. הוא לא בן 31, לפי דעתי, אבל הוא לא צעיר. אני חושב 30-31, אם אני לא טועה, תבדוק. זה טירוף, השן שלו, כן? זה טירוף, אחי. נקרא ספור קוק בן 31, אתה צודק. הנה, 31. זה טירוף, הסיפור של השן. אתם, עזוב 31. ספר לי את הסיפור. סדר את השן. סדר אותה, אחי. אין כאן מספיק כסף, מה? אין מספיק כסף, אתה צודק, אחי. הוא יכול לשים שם בלטה, אחי. לקחת בלטה ולשים, אחי. זהב, יעלומים הוא יכול לשים שם. מה זה דבר הזה? כמו הזמר הצרפתי, שטיינפלטיים, זה גם בלי השם. הוא יכול לשים סיגר, אחו, אין את זה. זה שפיטלניק, אתה מגיע שזה רגע. שפיטלניק, כן. שיר הנושא. זה טירוף להיות פה בלי שן, אחי. אבל לא נגיד מאחורה. אבל זהו, אצלו, זה לא באמצע, זה לא הקלאסי הזה שחזה, זה כאילו חצי בצד כזה. זה גם לא, פה לרוב יש רווח. נכון, אבל זה גשר, כאילו. אין בעיה, אבל רווח סבבה, אתה יודע,
על המילימטרים. אחי, חסרה לך שן, גבר. אבל לא חסר שם שן. אתה רואה את השן ליד שהוא אוכל איזה פיצוץ כנראה, אוכל איזה שבר של שן. אז מה, לא תשים, אחי, זה משהו? תגמר, זה, יש לנו חסות של רופא שיניים, או שאתה רוצה שיצא את הקיט של אלנדון. אתה לא שם לב, אנחנו בונים לך פה איזה קליניקת הששת. אז ממאזיננו שיש לכם טמבוריה או משהו, או רופא שיניים, או בדיוק, אתם מוזמנים להתקשר אלינו. אמיגה, תבחר לכם. בוא נעשה ריצה של הימורים על המשחקים הקרובים. יאללה. בוא נלך עד הסוף. עד הסוף, קדימה. למה? בסדר, יש פרק, אוקיי, מה שאתה רוצה. עד הסוף, ואז נעשה על זה רוסט. למה? ואז נעשה כמה נפלנו. יפה, שווייץ, איטליה. יש לי את זה פה כך. יאללה. שווייץ עולה. שווייץ עולה, אני אומר איטליה עולה. אני הולך עם ארץ הולדתי, שווייץ. חייב. אוקיי. אנגליה, סלובקיה. אנגליה. אז בואו כבר נמשיך עם הצד הזה. כן, הצד הזה. אז אתה אומר אנגליה נגד שווייץ ברבע, אני אומר אנגליה נגד איטליה ברבע, אבל אני מניח שכולם רוצים להגיד אנגליה בחצי. אתה אנגליה, נו? אנגליה עולה נגד סלובקיה? כן. ברבע נגד שווייץ, אנגליה שווייץ. או איטליה במקרה שלי. אני הולך עם אנגליה עד החצי. כן, נחתי. אני גם כנראה הולך עם אנגליה בחצי, למרות שאני אומר, אם זה איטליה ברבע, אני צופה שם על היחנקות מופלאה של האנגלים, אבל אני חושב שאנגליה תהיה בחצי הזה, כן. צמד המשחקים שמוביל לחץ לגמר השני. טרבק, איך הוא זה? טרבק, איך אמרת קוראים לזה? טרבק. ברקט. לא, ברקט. לעץ הזה, אוקיי, ברקט. ברקט, אוקיי. אתה רוצה לעשות ככה, כי אתה תקשני. יש לי בעיה עם השן של פולקרוג. יפה. שני המשחקים שמובילים לחצי גמר הזה, רומניה, הולנד. אני הולך על רומניה. וואו. כן, אני הולך על רומניה. חלשים להחריד. חלשים אני הולך על רומניה, נפתה. אתה יודע פעם מה ההבדל בין הולנד לנדרלנדס? כאילו למה חלק קוראים נדרלנדס וחלק קוראים הולנד? אתה יודע למה? שאל את ילנדור. לא, למה? כי נדרלנדס זה כל האזור, והולנד יש לך, זה מחולק למחוזות, ויש לך הולנד צפון והולנד דרום. אמסטרדן נמצאת בהולנד צפון, לכן מתייחסים להולנד כהולנד, בגלל שאמסטרדן נמצאת שם. שיר בגיאוגרפיה עליי. יפה, יפה. נדרלנדס, זה איפה שפיטר פן. אוקיי. הוא לא מנרניה? לא, זה בכלל הוא... לא, אחי, אני לא אגיד איפה עכשיו, צריך להגיד. ברח לי כמעט משהו לא טוב. אוקיי. אתה אומר, אז רגע, מה אמרת? אתה אומר הפתעה רומניה? אני הולך הפתעה רומניה, כן. תשמע, זה לא כזה הפתעה, בוא. לא, הגזמתנו, מה יש? אתה הולנד? אין סיכוי. אתה הולנד? כן, רומנים אוברייטד. אני גם הולנד. אוסטריה, טורקיה? אוסטריה קל. אני גם חושב שאוסטריה. אתה? רגע, לא הייתי מוכז, כן? אוסטריה, טורקיה? אוסטריה. אוסטריה. אז יש לנו חצי גמר אוסטריה, הולנד במקרה שלי ושלך. לא חספק שבגלל מה שאמרתי, זה יהיה רבע גמר רומניה, טורקיה, כן. חד משמעית. אז יש לנו במקרה שלי ושלך אוסטריה נגד הולנד, ובמקרה שלו אוסטריה נגד רומניה, אז אני מניח שאתה לוקח את אוסטריה לחצי גמר? אני לוקח אותה. אני הולך עם ההפתעה הזאת, כמו שאמרת, חצי גמר אוסטריה. אני גם חושב שאוסטריה לא משנה נגד מי תשחק, גם נגד הולנד, גם נגד זה תהיה בחצי גמר. כן. וואו, משחק קשה, אוסטריה, הולנד. מאוד. אני אלך אבל עם... הולנדים. תשמע, הם מאוד גם מאכזבים. גם להם יש סגל טוב. אני אלך עם הולנד. הולנד. אז אתה בעצם אומר שחצי גמר הזה הוא אנגליה נגד הולנד. כן. אוקיי, נחזור על זה עוד מעט. בוא נמשיך. הצד הקשה. אני אוהב שאתה מנחה את האירוע. תודה רבה. אתה יודע מה, בוא נסגור את המשחק הזה. אתה אומר אנגליה נגד הולנד. אז מי בגמר? הולנד. אנגליה, סליחה. אנגליה בגמר. אתה? אתה אמרת גמר, חצי גמר אנגליה אוסטריה. כן. סיבכת את עצמך עכשיו. אנגליה. אנגליה. אוקיי, אז התוצאה אותה תוצאה, אנגליה בגמר. הם הכי מאכזבים, והדרך שלהם לגמר כל כך כאילו לא מסובכת כזאת. כן, אוקיי. בוא נעבור על צד המורכב. פה הבעיות. גרמניה, דנמרק? גרמניה. קל. גרמניה, דנמרק? כן. ג'רמני. מה, לא? אתה חושב שדנמרק הם אלה שיפתיעו פה? אני חושב ש... שמע, מאוד... אני רואה פה הפתעות בצד הזה. מתחרת גם ביתית? לא, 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 הפתעות יהיו בצד הזה, חד משמעית, אני מסכים איתך, אני לא חושב מה המשחק הזה. גרמניה. גרמניה גם אני. הלאה, מי שתפגוש את הקבוצה הזאת ברבע גמר, ספרד, גיאורגיה? ספרד. ספרד, יפה. בוא נסגור את הגרמניה, ספרד. ספרד. בהצלחה. ספרד. גרמניה. וואו. גרמניה. ספרד. ספרד, אני גם חושב ספרד. אוקיי, גרמניה. הספרד או גרמניה בחצי גמר שלך? ספרד, ספרד. צד השני של המשחק הזה, צרפת, בלגיה? ספרד. צרפת. ספרד. הבנתי, צרפת, צרפת, בלגיה, צרפת, גם אני חושב צרפת. ספרד. נו, תתקדם. בלגיה. בלגיה, תתקדם. אוקיי, יפה. כל מה שאחרי תינפנו על לוקאקו וכל זה. אני חושב שדווקא במשחק הזה,
יש להם את הכלים. יש להם מאצ'אפ טוב עם הצרפתים. אני חושב שכן. כן. יותר שטח, יותר זה, אני חושב שכן. מדברים עוד עם שפה, יש גם זה. מאצ'אפ שטח, אוקיי. Okay. Okay. פורטוגל, סלובניה. פורטוגל. פורטוגל, ואז פורטוגל או בלגיה או צרפת. אם זה פורטוגל, צרפת, צרפת. ואם זה פורטוגל, בלגיה? אני הולך עם הבלגיה. כן. בלגים עד, עד החצי. כן. וואו. אני לא חושב. וואו. לא, אני חושב שפורטוגל תהיה פה בחצי. אני חושב שזה פורטוגל נגד ספרד בחצי. אני אומר בלגיה נגד ספרד. וואו, איזה משחק. פורטוגל, וואי, איזה משחק. בלגיה, ספרד חצי. הכי כיף, אמור להיות הכי כיפי שיכול להיות, כאילו. וואו, איזה מעניין. כדורגל בלי הגנות, לרוץ, יאללה, אתה יודע, 3-3. כיף גדול. אז אתה אומר פורטוגל, ספרד, אתה אומר, רגע, בלגיה, ספרד. בלגיה, ספרד, ואז אתה אומר ספרד בגמר, אני מניח. ספרד בגמר, אתה פורטוגל, אתה ואני פורטוגל, ספרד בחצי, אז מה אנחנו אומרים? מה אתה אומר? מה אמרתי קודם? ספרד, פורטוגל. פורטוגל. על ספרד? כן. וואו. אז, כן. אז הגמר שלך זה פורטוגל, אנגליה. פורטוגל, אנגליה? פורטוגל, אנגליה, שלי אמרתי זה... שבכלל גרמה, תזכה, אבל שלי אוקיי. זה ספרד, אנגליה, ושלך זה ספרד, אנגליה. אז קדימה, זוכת היורו 2024, היא... בין אנגליה לפורטוגל? מכבי חיפה. קרה שלך, בדיוק. שרון שרי. פורטוגל. וואו! תקשיב, איזה מטורף אתה. אני אמרתי על אנגליה בתחילת הטורניר. גם אני. אבל אני חושב שאני אלך עם הספרדים. אני חושב שגם אני הולך עם אנגליה. אני שומר על האימור שלי עד הסוף. וואלה. אם אנגליה מגיעה לגמר, שמע, אם אנגליה מגיעה לגמר, להפסיד גמר שני ברצף, שול קלאסי, מאוד קלאסי אנגלי. לעולם לא הם לוקחו את היורו האנגלים. אתה לא יכול לזכות בתואר שיש לך את הארי קיין, זה הכל. לא צודק. חד משמעי. אתה לא יכול. אומת הכדורגל. הסכנה ביירן מינכן. האומה שהמציאה את הכדורגל, לא... אז אתה אומר, זה לא קאמינג. לא, זה קאמינג, אחרי זה נגיד לך קאמינג. קודם כל, האומה שהמציאה את הכדורגל, זה עם ישראל. מה אתה אומר, מה אצבעת זה יחס בגושים? זה כבר בדיילים. אני אשאל אותך שאלה, אני אשאל אותך שאלה. מכמה נבחרות... אני אשאל אותך שואל, אלופת אירופה שלך היא פורטוגל. שלי ספרד ושלך... לא, שלי אנגליה ושלך ספרד. אמת. אז אנחנו שלוש תשובות שונות, כאילו... מעניין. מדהים. בסוף זה יהיה רומניה. אני אשאל אותך... בטוח. שאל שאלה. אני אשאל אותך שאלה. כמה נבחרות בטורניר הזה, להערכתך, ישראל יותר טובה מהם? אף אחת. טוב. אתה חושב ש... אולי אני חושב... לפחות שלוש נבחרות. שישראל יותר טובה מהם? חד משמעית. כמו מי? אני חושב שהסלובנים. אני לא חושב. אין סיכוי בעולם. לא חושב. גם הגיאורגים. לא, לא. אני אומר לך, קחת ה-11 הכי טובים של נבחרת ישראל, מול ה-11 הכי טובים של הנבחרות שציינתי עכשיו, חושב שה-11 הכי טובים של ישראל יכולים לנצח שם בקל. אני חושב שאם היית עולה ליורו, היית מתבזה. תקשיב, יש לך סגל, אני אומר לך, אם יש פה מאמן נורמלי, אם יש פה מאמן נורמלי, יש לך כרגע מאמן נורמלי, חד משמעית, ובוא אני אגיד לך יותר מזה, אם כולם קשירים, ואפשר לבנות, אפשר לבנות פה סגל מטורף, אני לא צוחק איתך. ברמה התקפית זה סגל מטורף. אתה יכול להיות לך חלק קדמי של ענן, תחשוב על זה, ענן חלילי, אוסקר גלוך, ומנור סולומון, מתחת לדין דוד, באמצע יכול להיות לך קשר עם דור פרץ, אפני, נטע, קניקובסקי, יש לך שחקנים ברמה מאוד גבוהה. הגנתית, מסכים, יש פה איזושהי בעיה, שון גולדברג צריך למצוא לו ציוות, מגן ימני, מגן שמאלי, למרות שזה כבר... ויתור בלי ברכיים, אין מגנים. ויתור, בסוף, דוותר, אני חושב שהעונה היא כבר בלם אחר. אבל אני אגיד לך מה הבעיה. וגם שוער, יש לך שוער ראשון מעולה, יכול להיות לך, אני לדעתי פה פשע שהוא לא נותן לי... אבל אנחנו לא פרצות. אני הבנתי משהו ביורו הזה. תשים לב איך קבוצות, איך כל הנבחרות ביורו הזה בנו את הסגלים שלהם, הם לא באו ואמרו, מי הבלם הגיאורגי הכי טוב? אנחנו נביא אותו לנבחרת. מי המגן הכי טוב? הם לא בונים את זה ככה. אנחנו בונים נבחרת, אנחנו אומרים מי השחקן הטוב ביותר בעמדה הזאת, נביא אותו להיות. לא משנה שיטה, לא משנה באיזה שיטה הוא משחק, מה כושר, למה כושר. זה השחקן טוב, דסה, ששנים היה בנבחרת והסריח את האגף. במקום לבנות על שחקנים נכונים לשיטה, אנחנו בונים על מי הכוכב לאותה עמדה, וזה לא נכון. מנור סולומון עכשיו, נכון לעכשיו בנבחרת, לא שיחק שנה. אוקיי? פציעה, אין בעיה. בסדר. אבל אתה לא יכול לוותר על שחקן כזה. בכל מקרה, אני חושב שבו זה סתם דיון מיותר, כי הוא לא אקטואלי לעכשיו בשום צורה. ברור שכן, מה זאת אומרת? רק לומר שאני חושב שעכשיו יש מאמן נורמלי נבחרת ישראל. חד משמעית. זה אחלה מאמן בחירה מאמן נורמלי, אבל הגרלה הכי קשה שיכולה להיות קיבלו בליגת האומות, שאתה הולך שם לקבל. אבל יש איטליה. נקווה שיהיה טוב, אנחנו נתייחס ביורו, ומכבי חיפה, חברים, אני רוצה להגיד תודה רבה לכל... לא דיברנו על ההגרלה, למרות שיהיה פרק אחר. מה, קיבלנו את סבח? סבח אלחיר. בסדר, אנחנו צריכים לשמור משהו לפרקים הבאים, כן? ואנחנו צריכים לעשות את הפרקים כאלה.
בדיוק, אז אני רוצה להגיד תודה רבה לכל המאזינים שלנו, אנחנו נמצאים בכל מקום שאתם רק תרצו, בטיק טוק, באינסטגרם, ביוטיוב, בפייסבוק, איפה שרק זה, ועדיין לא. אני רוצה להגיד תודה, עמיגה, תודה, אלכס מילוש, אני רפאל קבס, החברים, אנחנו נשתבע בפרק הבא. ביי ביי, להתראות.